היי חברים, היום אנחנו ממשיכים לדבר על כסף. ואני רוצה רגע להתחיל בשאלה. 10,000 שקלים זה הרבה או מעט? אז אני מניחה שכולכם אומרים, רגע, זה תלוי מה המוצר. ונכון, אתם צודקים. כי אם אני אציע לכם חולצת טישרט פשוטה ב10,000 שקל, אתם תגידו, וואו, זה יקר. אני לא רוכש. ואם אני אציע לכם רכב חדש, שנת 26, חדש, ב10,000 שקל, אתם תגידו, רגע, זה זול מדי. משהו פה לא תקין. וסביר להניח שגם לא תרכשו. אבל אם אני אציע לכם חופשה משפחתית, למשל, או חדר שינה חדש מעוצב, אז זה כן יתיישב לכם במסגרת. אותם 10,000 שקל, פעם זולים, פעם יקרים, ופעם יושבים בדיוק במסגרת. 10,000 שקלים, כשהם לא מחוברים למשהו, כשהם לא מחוברים לאיזושהי משמעות, לאיזושהי תועלת, הם בסך הכל מספר. אז כשאתם מציגים, לא משנה באיזה שלב בשיחה, מחיר או טווח מחיר, תדעו לחבר את זה. בין אם לערך בחוץ בשוק, בין אם לערך של מה שהוא מקבל, בין אם למה הוא יכול להפיק מהרכישה של המוצר שלכם, כמה הוא יכול להרוויח מההשקעה הזו. תמצאו ערך לחבר אליו את המספר. אחרת, הוא סתם מספר. נסו את זה היום, ושיהיה בהצלחה.